בבקשה. בואי ספרי לי. אני בים. אוקיי. אני בטבעי, יש לי פחד של מים. אוקיי. אבל לקחתי איתי בקבוק מים, ספר תהילים ומשקפיים. ומשקפיים? משקפיים. אוקיי. בלי זה איך אני יכולה להסתכל. אוקיי. במשקפיים. קראת תהילים ברפסודה? כן. היה לך זמן? היה לי זמן. אוקיי. היה לי זמן גם. אתה שהייתי מאוימת פה במים. אז הרגשת מאויה. הרגעתי ואמרתי, אין מלבדו, אין מלבדו, ואז צלחתי את זה. אמן. ולקחנו אותו. כן, אחר כך הלכתי ל... האמת היא שלא פתחתי את המתנה בחבית. למה? לא פתחתי אותה. שונא מתנות יחיה. לא פתחתי. אוקיי. מה שכן העיר לי זה העץ. שלפחות אני רואה משהו ירוק, מלבלב. אוקיי. תראי איזה יופי של... הלכתי בשביל. אוקיי. בהתחלה לא ידעתי אם ללכת מפה לבית, או לפה, או כאילו מפה. אז בשביל ראיתי את הבית, היה שם אבא שלי ואמא שלי זוכרם לברכה, ואחותי. ומה הם נתנו לך? נתנו לי עצות. עצות, למשל. עצות. איך לקחת את החיים? תני לנו עצה. לא לשים לב, כאילו... לא להיפגע. להיפגע מהבריאות, מהאנשים שאומרים. להמשיך בחסד שאני נותנת כל הזמן, שאני מגישה בזה. עושה חסדים. ולעשות, בדיוק. ולשמור על המשפחה, באמת. ולהיות בתקשורת טובה עם המשפחה. חשוב. יפה מאוד. וכשהגעת לפסגה? כשהגעתי לפסגה, גם פה יש לי איזה בעיה, שיש לי פחד גבהים. יש לך פחד גבהים וציירת? אני, והתגברתי על הפחד. יפה, איך התגברת? התגברתי על הפחד. העידוד, אני הלכתי עם השובל, עם העידוד של המשפחה והשמחה, וזה נתן לי את ה... יכולת לי. את יכולת לעלות למעלה על הזה, אבל הסתכלתי על הנוף, הכל, אבל בכל זאת הרגשתי קצת בודדה. קצת בודדה, אז עדיף להיות... קצת למעלה, קצת בודדה, אבל לפחות בטוח, יש אף אחד לא מזיק, לא כלום. ותראי כמה יפה ציירת את עצמך. יפה, מאוד יפה. למעלה, וההר די תלול. כן, כן. די תלול, כן. די תלול, והצלחת להתגבר על הפחד שלך, כן. וטיפסת והגעת, ועכשיו מותר לך לרדת להיות עם המשפחה שלך, והצלחה שיהיה לך. תודה.